להבין שהבן שלי משלים אותי ואני משלים את הבן שלי. כן? הבן משלים את האב, האב משלים את הבן. יפה כוח הבן מכוח האב, אם יש בבן כוח, זה יפה כוח הבן, מאיפה זה? זה מכוח האב. כן? אז זה דבר גדול ועצום, שאדם באמת יבין שמבנו הוא גם נבנה בעצמו. הוא נבנה בעצמו, שהוא לומד להתנהג, אדם עד שלא נשוא, חושב שיש לו מידות טובות. רק אחרי שהוא מתחתן הוא מגלה מי הוא. הוא בעצמו אומר, אני לא מאמין שזה אני. עד שהוא לא נשוא, הוא חושב שהוא בעל מידות טובות, הוא מצליח להתגבר. אבל יש אחת שקוראים לה אישה, והיא יודעת, תוציא לך את הקוף מהקופסה, היא אלופה. יודעת בדיוק איפה ללחוץ, ופתאום אתה רואה, מה זה? זה דוברמן. לא הכרת אותו עד היום, יתגלה לך מי אתה. אז גם שאדם נראה טוב מבחוץ לפני הנישואין, זה עדיין לא מגלה כלום. בוא נראה אותך אחרי הנישואין, שם זה האימון האמיתי. צריך לדעת לנשוך שפתיים, ולפעמים האדם מתפרץ, אבל צריך לדעת גם לתקן. אין מה לעשות, אנחנו בני אדם, אבל יש מה לעשות. זה לא אין מה לעשות, יש מה לעשות, צריך ללמוד הרבה מוסר, ואחרי שקרה מה שקרה, צריך לדעת להתעשת ולחזור בתשובה. יש ניסיונות, יש קשיים, אבל זה הבניין. עשה לו עזר, כנגדו. מה זה? זכה, עוזרתו. לא זכה, מנגדתו. מה זה מנגדתו? חסכת אותו. אבל עשה לו עזר, איך העזר? על ידי הכנגדו. איך העזרה? על ידי זה שהיא נגדך, זה יוצא לך את העזרה. היא למעשה עוזרת לך להכיר את המידות שלך ולהילחם בהן, כי לפני זה אתה לא יודע מי אתה. אבל האישה שמוציאה לך את הקוף, אז היא גורמת לך להכיר מי אתה, ואז אתה מבין, בואי נה, אני ממש לא נורמלי, אני עצבני, אני משוגע, אני... תרגע. רגע, בן אדם.